אני מעיין מקואליציית נשים לשלום. אני מאוד שמחה על הערב הזה של חמושים ועל כל העבודה של אלישע ושל סהר בנושא הזה של תעשיות צבאיות וביטחוניות. תפתח סהר ברדי, פעילה אנטי-מיליטריסטית ורכזת תוכנית ישראל של American Friends Service Committee. ערב טוב, שוב תודה שבאתם. אני אגיד שאני לא אפתח, אני רק אציג קצת את הארגון ואת הסטינג שאנחנו נמצאים בו. אז כפי שמעיין אמרה, אני מייצגת את הארגון American Friends Service Committee, ויש לנו תוכנית בישראל שהמטרה שלה היא להתנגד למיליטריזם בחברה הישראלית. ובמשך הזמן ניסינו לחשוב על דרכים שונות לעשות את זה, ונושאים שפחות מדברים עליהם בנושא של מיליטריזציה בחברה הישראלית. ואחד הדברים שמאוד רצינו לדבר עליו ולפתוח אותו לדיון, זה כל השאלה של התעשייה הצבאית והצדדים החבויים יותר של התעשייה הזאת, איך היא נראית בארץ ומה ההשפעות שלה, כמובן על זכויות אדם של פלסטינים, אבל גם על זכויות האדם שלנו, מה ההשפעות שלה על החברה הישראלית ובכלל בעולם. ומתוך זה נבע הרעיון של הפרויקט שהתגלגל להיות פרויקט חמושים. היה לנו כבוד גדול שאלישע בסקין הצטרפה אלינו לשנה האחרונה ועשתה מחקר מאוד מקיף שבעצם הכנס הזה היום הוא התוצאה שלו. אז אני אשאיר את הבמה לדוברים, יש לנו המון דוברים מאוד מאוד מעניינים היום. אז באמת תודה רבה שבאתם, ואלישע בסקין, אני מזמינה אותך. טוב, אז תודה רבה שבאתם וערב טוב. אני אלישע, אני ריכזתי השנה את קמפיין חמושים שהושק לפני 4 חודשים. אוקיי, פרויקט חמושים התחיל לפני שנה. הרעיון היה לחזק את המחקר הקיים על מחיר הכיבוש, המחיר האנושי, הכלכלי והחברתי. תוך קריאה בחומרים שכבר התפרסמו, שמתי לב שאין הרבה מידע כתוב שקהל היעד שלו הוא החברה האזרחית הרחבה. יש מידע פה ושם בעיתונים הכלכליים, בדה מרקר, גלובס וכאלה, ומידע חדשותי פרסומי של החברות הצבאיות באתרי נישה כמו Israel Defense, ואתרים שמתייחסים, הם כותבים לקהל של התעשיות הצבאיות. הקריאה בפרסומים כאלה חשפו בפניי שהשפה שאני משתמשת בה לתאר את צבאות התעשייה היא אותה שפה בדיוק שהם משתמשים בה החברות כדי למכור את מוצרי ההרג שלהם. ההבדלים היו מאוד קטנים. אפשר לראות את זה פה בגלריה בחוץ. זו תערוכה שנקראת בלתי מסווג של מעיין אמיר. אלה חומרים לא מסווגים של דובר צהל, שנועדו להמחיש את הדיוק והמוסריות של הוצאות להורג מהאוויר. משתמשים בהם באופן רשמי. התופעה שנדבר עליה היום, הקומפלקס התעשייתי צבאי, מוגדרת כרשת היחסים והאינטרסים הקושרים בין בעלי הון שלטון ואנשי ביטחון, שמעודדים את הגדלת ההוצאות הביטחוניות בדרך כלל מכספי הציבור. הוצאות שבסופו של דבר מניבות רווח עבורם. תופעה זו אולי נשמעת קונספירטיבית, אבל לאורך הערב נבין יותר את מימדיה. חשוב לציין שפריזמת הקומפלקס מאפשרת לנו לראות את העסקים הצבאיים ולהבין אותם טוב יותר, אבל יש גם איזשהו דיסקליימר שזו פרדיגמה, היא לא אבסולוטית, היא לא מסבירה את הכל, אבל היא עוזרת לנו להבין חלק מהתופעות. אחרי כמה חודשים של איסוף נתונים מדוחות ספרים ובעיקר מהתקשורת הישראלית והזרה, השקנו בנובמבר את הקמפיין. ניסינו לחבר במספר נושאים שהיה נראה כי מדברים עליהם תמיד בנפרד, אחד מהשני. צוק איתן היה הנושא שאיתו פתחנו. ראינו במהלך המתקפה על עזה את מה שיותם פלדמן שיושב פה הראה לנו בסרטו המעבדה על מבצע עופרת יצוקה. אם עוד לא ראיתם את הסרט, זה הזמן לראות את הסרט. ראינו איך המתקפות על עזה משמשות קרקע פוריה לניסוי ושיווק של נשק ישראלי חדש, בעיקר בתחום הכלים הבלתי מאוישים, המלאטים, שבזכות המצור על עזה, ישראל מובילה את התעשייה הזו בעולם. אם בעופרת יצוקה חיכו עד סוף הלחימה כדי לשווק כלים שנכנסו לשימוש מבצעי, בצוק איתן הדבר התרחש תוך כדי המתקפה. זה פרסומת לכנס כלים הבלתי מאוישים, בה מוכרים מלאטים. זה חייל שמפעיל את המלאטים, הוא אומר, אנחנו חיים את עזה, יש שומרים שאנחנו מכירים את עזה יותר ממה שמכירים פה את תל אביב.
אלה כלים שנכנסו לשימוש מבצעי ושווקו תוך כדי הלחימה האחרונה, כממש פרסומת. רצינו להציף על פני השטח את הרווח שנגרף בזמן מבצעים צבאיים. אני לא אגיד שזו הסיבה המרכזית או היחידה שבגללה יוצאים למבצעים צבאיים, אבל ברור ללא ספק שישנו שיקול כלכלי לחלק מהמעורבים בקבלת ההחלטות. הנושא הבא היה ייצוא הצבאי של ישראל. רצינו להבין לאן נשק ישראלי מגיע בעולם ואיך. האם ישראל מייצאת נשק למדינות שאסור, מדינות שמוטל עליהן אמברגו, כמו רואנדה בזמן הג'נוסייד, או יוגוסלביה לשעבר בזמן מלחמת סרביה, וגם דרום אפריקה בזמן שלטון האפרטייד? ואם כן, איך משרד הביטחון וסוחרי נשק מצליחים להוציא סחורה מישראל בכל זאת? מי הם האנשים שעוסקים בסחר בנשק? האם נוכל ללמוד על המסלול המקצועי שעברו עד שהחלו לעסוק בתחום? מה שלמדנו עם עזרה גדולה מאיתי, מעורך דין איתי מק, שיושב שם, עם עורך דין, בעזרת עורך דין איתי מק, שהמדינה ובתי המשפט עובדים מאוד קשה כדי שלא נקבל תשובות לשאלות האלה בדיוק. מה שאנחנו כן יודעים זה את שמם של רק 0.02% מהעוסקים בייצוא וסחר בנשק, מתוך 8,000 אנשים וחברות שמקבלות בערך 400,000 רישיונות ייצוא ושיווק בשנה. מכירות שנעשות בכ-130 מדינות בעולם. זה מדגם מייצג. אנחנו יודעים שאין 130 מדינות בעולם שדואגות לשמור על זכויות אדם. אם לא נדע מי הם, וכל עוד הם זוכים לחסינות מלאה מבית המשפט, לא נוכל להביא אותם לצדק על סחר בנשק למשטרים רצחניים, שלא לדבר על השימוש שאנחנו עושים בנשק שלנו בעצמנו. רק אני אגיד מילה למפה, זו מפה שהשבוע תושק, זה איזשהו מדגם מאוד קטן של סיפורים, של לאן הנשק הישראלי מתגלגל בעולם, איך הוא הגיע לשם ומה קרה, וזה יהיה פתוח, ואנשים גם, אם אתם נתקלים בסיפורים, תוכלו לשלוח ונוכל לשלב את זה בתוך המפה. בנוסף, אנחנו רואים שהדיפלומטיה הישראלית מתבססת יותר ויותר על תעשיות הנשק. לפני מספר חודשים למדנו שישראל ניסתה לטרפד את ההצבעה באום למדינה הפלסטינית בעזרת עסקאות נשק למדינות כמו ניגריה ורואנדה שהצביעו לצד ישראל בתמורה. בשנה שעברה היו ידיעות על נשק ישראלי שניתן לאוגנדה בהנחה או במתנה בתמורה לכך שתספוג מאות פליטים מסודן ואריתריה שהגיעו לישראל לבקש מקלט. המוניטין והמעמד הכלכלי של ישראל נובעים ישירות מהייצוא הישראלי של כלי נשק, תחמושת, מטוסי קרב, טכנולוגיות הרג, אימוני לחומת גרילה, אימוני כוחות משטרה, טקטיקות וכלים לפיזור הפגנות, הוצאות להורג וטכנולוגיות מעקב ומודיעין. זוהי התרומה שיש לנו היום לעולם. וככה זה נראה, זה ייצוא ישראלי, איך הוא נראה במקומות אחרים בעולם. זה באתיופיה, זה בצ'ילה, זה בניגריה. זה נשק ישראלי? כן, זה הכל נשק ישראלי. זו גדר שישראל בנתה בגבול הודו-פקיסטן, זה גדר שישראל בנתה, או לא ישראל, חברות ישראליות, בנו בין מקסיקו לארצות הברית, באריזונה. איפה זה? ארצות הברית. כן, זה בפרגוסון, מיזורי, אלה המשטרה המקומית בפרגוסון, שחלק מהשוטרים בה עברו הכשרות במדינת ישראל, וזה גם, זה לא בילעין, זה גם פרגוסון, וזו כמובן עזה. דבר נוסף שלמדנו עליו זה הדלת המסתובבת בין יחידות צבאיות לתעשיות הביטחוניות ובחזרה לשירות הצבאי. התלות החזקה והאישית בין הצבא לתעשייה מאפשרים קבלת החלטות ללא שקיפות, תקופת צינון או מניעת ניגוד עניינים. בעזרת כמה מקרי בוחן של אנשים כמו אהוד ברק, דורון אלמוג, גל הירש ורבים ואחרים, הערנו זרקור על התופעה. במילים אחרות, הגנרלים שבוחרים לצאת למלחמה מושקעים בעצמם בכלי הנשק החדשים שהשתמשו בהם בלחימה כפרסומת למוצרים של מקורביהם. מוצרים שניתן יהיה למכור אחר כך כבטל פרובן. בטל פרובן זה פשוט אומר שאלה כלי נשק שנוסו על בני אדם,
זה בתערוכת נשק שצילמתי, השורה השנייה, Battle Proven by the Israeli Defense Force, יש שם חותמת Battle Proven בפינה הימנית, באתרים, Battle Proven זה אתר שמוכר כלי נשק של IWI, וזה ממשיך, זה השפה שמשתמשים בה, זה לא דבר חדש. איפה הייתי? סליחה, אוקיי. Battle Proven, זה מנגנון שמציב את ישראל היום כמדינה מספר אחת בייצוא נשק בעולם ביחס לגודל הכלכלה. המדינות שמדורגות כיצואניות הנשק הגדולות בעולם ממוקמות בין מקום 1 עד 10 בתל"ג העולמי. ישראל נמצאת במקום 42. אז אפשר לראות את שאר המדינות שהן מובילות, יש להן גם את הכלכלות הגדולות בעולם. ישראל מאוד יוצאת דופן, רחוקה מאוד. קו נוסף נמתח במפה לארצות הברית. מערכת היחסים הצבאית כלכלית עם ארצות הברית, שנראית לעתים כמתנה גדולה, נחשפת כתלות הדדית מסוכנת. ישראל איננה מדינה קטנה התלויה בחסדי המעצמה. לעתים ההפך הוא הנכון. הסיוע הצבאי של ארצות הברית לישראל בסך 3.3 מיליארד דולר בשנה, שזה הקצה הנמוך של הספקטרום, לעתים זה סכום הרבה יותר גבוה, משמשת את ארצות הברית לסבסוד תעשיות הנשק של עצמה. הכסף כביכול שאנחנו מקבלים הולך לרכוש בחזרה ציוד מהתעשיות האמריקאיות. ארצות הברית מפמפמת נשק לישראל ולמזרח התיכון בזמן שכיסא הטייקונים האמריקאים תופחים. מקרה קיצון כמו מכירת שתי טייסות, שזה 40 מטוסי F-35 כושלים לישראל בסכום 150 מיליון דולר ליחידה, זה גם בקצה הנמוך של הסכום של כמה עולה כל מטוס כזה, מראים שמוצרים צבאיים כושלים שלא נמכרים בעולם, ימכרו טוב יותר אם ישראל תסכים לרכוש אותם. בעזרת מניפולציות פוליטיות כאלה שהם באמת עבדו, שילמנו אנחנו על עסקת החמקן. ארצות הברית לא הצליחה למכור את המטוסים, אז היא הפילה אותם עלינו. וברגע שישראל הסכימה לרכוש, מדינות אחרות גם הסכימו לרכוש. וזה עולה לנו 150 מיליון כפול 20 מטוסים בערך. זה מוביל אותי לנושא האחרון, תקציב הביטחון של ישראל. תקציב סודי, סליחה, זה ארצות הברית, המטוסים. תקציב הביטחון של ישראל, תקציב סודי שתופח משנה לשנה, לעתים מרבעון לרבעון, ללא שקיפות או הסבר, תקציב שבערך חצי ממנו הולך לשכר וגמלאות. שכר האלופים שעלה בעשור האחרון ב-94% לעומת עליית שכר ממוצע במשק של 26% בלבד. תקציב שמשלם פנסיה ליוצאי מערכת הביטחון מגיל 40, בזמן שגיל הפרישה באזרחות הוא כ-20 שנה אחרי. 20 שנה שבהם גנרלים לשעבר גורפים הון בתעשיות הצבאיות בישראל ובחול. תקציב שגדל על חשבון החינוך והרווחה. תקציב החינוך ספג את הקיצוץ הגדול מזה עשור, השנה. כל אלו בעיניי לא משקפים ברירת מחדל מדינית או כלכלית, אלא סדר עדיפויות מובהק של האליטה הכלכלית, הפוליטית והצבאית. אליטה שמעדיפה מלחמה על חשבון רבים ורווח כלכלי למעטים. זה לא סיפור חדש, ואנחנו רק מקוות להוסיף עוד שמן למדורת ההתנגדות לסדר יום של מלחמה והרג. והיום אני מצרת עם זה, היה קצת מדכא. היום, אז היום יש לנו דוברות ודוברים מאוד מעניינים. אנחנו נשמע מרים עמר ומעיין דק, שהן רכזות שותפות בקואליציית נשים לשלום. נשמע מיותם פלדמן, שהוא יוצר סרטים דוקומנטריים, ומעורך דין איתי מק, המתמחה בזכויות אדם ופועל להגברת השקיפות והפיקוח הציבורי על הייצוא הביטחוני של ישראל. וגם מארנון שומר, קצין לשעבר בחיל אוויר, שעבד בחברת אירונוטיקס עד שהחליט לפרוש מהמרוץ. והיום הוא נודד, פועל לקידום שלום, ומתעד את זה בבלוג שלו שנקרא אם נרצה. אז אנחנו נעשה איזשהו פאנל עם שאלות ותשובות, ואחרי הפאנל אנחנו נרצה לעשות איזשהו דיון, אולי בקבוצות יותר קטנות. אז מעיין ורים יתחיל. אני רים עמר מן כפר קאסם.
מרכז שריקי למעיין في تحالف النساء للسلام. אני אחזור על זה בעברית, אבל מאוד חשוב לי להגיד את זה בערבית בהתחלה. כמובן הבנתם שהשם שלי זו רים. אני רכזת שותפה עם מעיין בקואליציית נשים לשלום, ומזה שנה אני עוסקת גם איתה בכלכלת הכיבוש. נושא שקואליציית נשים לשלום מקדמת כבר שש שנים. זה התחיל עם הפרויקט הופ פרופט, מי מרוויח מהכיבוש, שעכשיו הוא עבר להיות מכון מחקר עצמאי. אני אנסה במה שאני אגיד, כאילו לעבור על העניין של האינטרסים הכלכליים לכיבוש בקצרה, למרות שחמש או עשר דקות לא יספיקו לחסות את הנושא הזה. העלאת המודעות לאינטרסים הכלכליים ולנושא הזה בכלל בעולם הוא תפס תאוצה בעשור האחרון, במיוחד בחמש שנים האחרונות, ודווקא פה בארץ בערבית ועברית פחות בשנים האחרונות. ובשנים האחרונות הקואליציה התחילה לפתח את הנושא ולתת לו נגישות לקבוצות שונות בערים ויושבים כדי לקדם מודעות ולעודד שיח ועשייה אקטיביסטית. אמנם הערב מתמקד בתחום ספציפי, אבל הענף של תעשייה צבאית ביטחונית הכולל נשק בתחומים רבים נוספים הוא חלק ממערך כללי של דיכוי וניצול כלכלי שמתאפשר במסגרת הכיבוש ומשמר אותו. אז מה זה המערך הזה ואיזה אינטרסים מניעים אותו? מחסומים והפרטה, שזה נושא שאנחנו הולכות לעבוד עליו השנה בשיתוף עם המכון למחקר מי מרוויח, בניית חומה, בלדוזרים, אסירים, כל אלה הן לא רק עוולות של דיכוי, אלא כי אלה המושתתות הרווח כלכלי. כמו שאמרה פעם הסיסמה, על כל מטר של גדר יש קבלן שמתאשר. והשבוע נהרס בית בשכונה בלוד לאם חד הורית. ואם נסתכל על התמונות, נראה שהבלדוזרים שהשתמשו בהן בהרס הזה, יש עליהן את השם יונדאי. אז על כל בית שנהרס יש חברת בלדוזרים שמפעילה אותם. משכנתאות מבנקים, קרנות פנסיה עולמיות שמושקעות בבנקים האלה, בחברות כמו HP, Caterpillar, G4S, וכמובן מחירה לשוק שבוי והגבלות המאפשרות אותה, מייצרות אותה, ובנקים פלסטינים שתלויים בבנקים הישראלים לקבלת שירותים שונים והעברת כספים. כל אלה מתקיימים במציאות, אך לא נמצאים מספיק על סדר היום, ותכף ננסה לתת נקודות מרכזיות להסבר בסיסי. המצב הזה לא מתנהל במחשכים ומרתפי השבק. הוא מתאפשר בצורה רשמית, גם מקומית ולא פחות מכך, גם בינלאומית, והוא מעוגן על ידי הסכמים כלכליים. בדוח התרופות של מי מרוויח ובערכת כלכלת הכיבוש של קואליציית נשים לשלום, שתוכלו לראות אותם, תמצאו אותם באתר של מי מרוויח, לצערי הרב יהיה אין באנגלית, דוח התרופות, אבל ערכת כלכלת הכיבוש היא בעברית ונמצאת באתר של קואליציית נשים לשלום. ובתיק שלי גם. ובתיק של מעיין. תוכלו למצוא מידע על פרוטוקול פריז, שהוא נקודה קריטית למצב הקיים ולניצול הכלכלי. המערכת הכלכלית הזו נקבעה בפרוטוקול פריז, פרוטוקול שנלווה להסכם אוסלו, שבו נקבע מודל היחסים, מכניס את המשק הישראלי והפלסטיני תחת אותה מעטפת מכס ותחת אותו מטבע השקל.
המשמעות של זה היא בעצם שימור התלות הכלכלית של המשק הפלסטיני במשק הישראלי. אחת הנקודות היא גביית מסי ייבוא שיעוברו לפלסטינים. ישראל רשאית לשנות את שיעור המסים שיוטלו על הסחורה. הדבר הזה יוצר את היעדרו ומניעתו של גבול כלכלי בין ישראל לפלסטין. גבול שהיה מבסס את הריבונות הפלסטינית. אז למה הפלסטינים קיבלו את ההסכם? כי אלמלי היו מאשרים, ישראל הייתה מונעת את כניסתם של עובדים פלסטינים. דוגמה למוערבות של נציגי דור אלון שהגיעו לשיחות הסכם פריז עצמו וסדרו לעצמם למעשה מונופול על אספקת הדלק לעזה למשך שנים רבות. אז הרווח הכלכלי שלהם לא קרה סתם ולא במקרה. בתפיסה הציבורית נהוג להשתמש בביטוי אדריכלי אוסלו כי איזו בשורה גדולה. אבל לרבים מהאדריכלים האלה היו אינטרסים לעשות קופה מניצול השוק הפלסטיני, זה מעבר לסוגיות האחרות באוסלו, הסוגיות האחרות באוסלו, שוודאי לא נשא בשורה כמו שרצו לחשוב. אולי כן בעצם, אבל רק ליהודים, כי לפלסטינים הגבלות על העברות הכספים שנעשו בלעדי על ידי ישראל, כהגבלות על הכנסת סחורות ועצם השימוש באותו מטבע ואותה מעטפת מכס, זאת לא ממש חגיגה של צמיחה כלכלית. אני משערת שרבים ורבות בחדר עדיין זכו ועדיין צועקים את הסיסמה של כסף לשכונות ולא להתנחלויות. אז שמענו מירים ושמענו מאלישה ותשמעו עוד. אז מאיפה באה הסיסמה הזאת? למה? איפה הרווח ואיפה ההפסד נפגשים? הרבה שנים השיח בשמאל וגם בשמאל יחסית רדיקלי מתייחס למפעלים ולאזורי תעשייה בהתנחלויות בלבד. הוא מציג לדוגמה את חוות הפטריות בתקוע כאילו זה מקור הרוע וזה מקור הכיבוש וזה המנוע הכלכלי ואם רק נפרק אותו הכל יהיה בסדר. עכשיו, זה לא שזה לא חלק מהתמונה הרחבה. יש אזורי תעשייה, הם עושים רווחים, חוות חקלאיות מוכרות וחוות גבעות עולם, נציגים של ימין קיצוני או מתנחלים כלכליים, אכן משווקים ועושים רווח. אבל הרווח הזה הוא לא שורש העניין. האינטרס של תאגידי ענק והאינטרס הישראלי, שקשור באמת יותר לנושא של תעשיות צבאיות וביטחוניות, הוא גדול הרבה יותר משל מפעל שתייה מתחינה שמיוצרת באזור תעשייה מישור אדומים. וכמו שרים אמרה, מעורבות בזה חברות ענק, מעורבים בזה בנקים, מעורבות בזה קרנות פנסיה מכל העולם. יש גם הרבה אינטרס שדווקא השבוע דובר קצת עליו, וזה אינטרס של חברות ישראליות שמשווקות מוצרים לגדה ולעזה. גם אם הן לא מייצרות בהתנחלויות, הן מנצלות בעצם את השוק הפלסטיני במסגרת של היותו שוק שבוי, גם כחלק מההסכם שרים הזכירה, שזה פרוטוקול פריז. השבוע, אני לא יודעת אם כולכם שמעתם, יצא קמפיין חדש של הרשות להחרמה של 5 חברות ישראליות, שזה תנובה, יפורה, אוסם, באמת שלא כתבתי את השמות של האחרות, אבל יש המון ידיעות מהשבוע, שמדובר בכמה חברות שמוכרות בהיקף מאוד גדול מוצרים בגדה, מוצרי מזון, והחרם הפעם הוא מונע לגמרי את הכניסה של הסחורות להרים בגדה. בעבר החרם היה יותר מוטל על האחריות של המוכר והקונה, והפעם, נראה אם זה יעבוד או לא, הרעיון הוא לעצור את המסעיות לפני שהן בכלל נכנסות לשטח. התפרסם סביב הסיפור הזה בדמרקר השבוע, שסך כל ייצוא הסחורות הישראליות לרשות עומד על 3.5 מיליארד שקל בשנה, מתוכם 1.6 מיליארד רק על מוצרי מזון. מדובר ברווח עצום.
בוודאי הרבה יותר ממה שאזור תעשייה אחד בהתנחלויות מייצר. החמש חברות שעכשיו הוכרז עליהם חרם, שאמור להתחיל אתמול, הוא מיליארד שקל. עכשיו, החרם הזה לא נולד משום מקום. נכון שהוא גם הצטרף לקמפיינים עולמיים, ונכון, משרים אמרה שהשיח הזה תופס תאוצה עולמית, אבל החרם הזה, כבר, החרם הזה מגיע בתגובה לזה שישראל מקפיאה את כספי המיסים ולא מעבירה אותם לרשות הפלסטינית, זה כבר כמה חודשים, וזה נעשה כטקטיקת ענישה בעקבות חתימה על אמנות והכרזת רצון להגיע להאג ולמצות את הדין הבינלאומי. זהו, אז יש הפרות זכויות אדם ויש גם עסק רווחי. זה לא בשביל, זאת אומרת, אנחנו בכלל הקואליציה וחשוב לי שזה לא יצא. אנחנו לא רוצות למחוק את האינטרסים הדתיים והלאומיים והגזעניים שיש פה. יש, והמפעל הציוני עומדת מאחוריו אידיאולוגיה. אבל יש פה גם כסף מאוד רב. אני עומדת לסיים, ממש. אבל לנו מאוד חשוב להתחיל להסב את המבט של אקטיביסטים ושל חברה אזרחית בכלל להיבטים האלה, ואני חושבת שבהקשר הזה גם החמושים וגם הערב הזה הוא צעד מאוד חשוב. להתחיל להסב את תשומת הלב הציבורית לסכומים ולעצם קיומם של האינטרסים האלה. זהו, אנחנו ממש לא יכולנו למצות פה אפילו לא עשירית מכמה שהנושא הזה גדול וסבוך. אפשר לפנות אלינו, להסתכל באתר של מי מרוויח מהכיבוש, לפנות אליי או אל רים באופן אישי גם. ורצינו לסיים בלהגיד שכמו שהשיח הפוליטי לא יכול להיות מנותק מהשיח הכלכלי ומהרווחים, אז גם אנחנו באמת מתעקשות שהשיח על הרווחים לא יהיה מנותק מהמאבק שלנו הכולל נגד משטר הדיכוי. 8 בדצמבר 2014, היום שבו הכנסת מצביעה על פיזורה, זו שעת המחטפים. זה השעה שהממשלה מנסה להעביר הצעות חוק שהיא חושבת שחיוניות למדינת ישראל, ושעתידה של מדינת ישראל יהיה בבעיה אם לא יעבירו את ההצעות האלה לפני הבחירות. בשעה 8 בערב מקבלים חברי הכנסת הודעה שהממשלה מגישה הצעה דחופה להצבעה. בסופו של דבר מתברר שמדובר בהצעה לתיקון חוק הפיקוח על ייצוא ביטחוני. זו הצעה שאומרת למעשה שהיצואני הנשק יוכלו לקבל פטורים ולהחליט בעצמם על פטורים מבקשות לייצוא ביטחוני. זה מה שהיה חשוב לממשלה להעביר יחד עם התיקון השלישי לחוק המסתננים. אפשר לומר שבראש הדברים שייצבו את מדינת ישראל והחברה הישראלית אחרי השואה, הסכסוך הישראלי-ערבי והברית עם ארצות הברית, זהו התעשייה הביטחונית. מתעשייה שנועדה להבטיח את מאגרי החירום של מדינת ישראל, זה הפכה לתעשייה שבהמון מובנים מנהלת את מדינת ישראל. יש המון אזורים בעולם שאנחנו נראים כמו תעשייה ביטחונית עם מדינה ולא להפך. עכשיו, בשל היעדר שקיפות ופיקוח ציבורי לאורך השנים, אנחנו מדברים חברות ואנשים, אבל למעשה כל הייצוא הביטחוני של ישראל הוא מאוד מרוכז, מאוד ריכוזי בידי משרד הביטחון. אין כמעט שום דבר שקרה בעולם בלי אישור של משרד הביטחון ושל גורמים כאלה ואחרים בממסד פה בישראל ובממשלה. צריך לזכור את זה, זה לא אנשים פרטיים. כל דבר נעשה בידיעה ובפיקוח של משרד הביטחון וגם באישור. אם לא היה אישור, אז זה היה בעלמת עין. אי אפשר להוציא שום דבר מישראל בלי שעודים עליו. אנחנו מדינה קטנה. עכשיו, יש עיתנוי שלא היה ניתן לצפות ממדינת ישראל להיות צדיקה בסדום ולא למכור נשק לכל מיני דיקטטורות ורודנים בזמן שמדינות אחרות עשו את זה ברחבי העולם. אבל אני שואל, מה השאלה האמיתית היא לא מה שהיה פעם. השאלה האמיתית היא, אחרי שנגמרה המלחמה הקרה ואחרי שהעמדה של הקהילה הבינלאומית השתנתה, איפה מדינת ישראל עומדת? בסוף שנת 2007 חוקק חוק הפיקוח על ייצוא ביטחוני, שהקים את אגף הפיקוח על ייצוא ביטחוני, או בקיצור אפי.
החוק חוקק בעקבות לחץ אמריקאי. האמריקאים חשבו שהסיבה להשתוללות התעשיות הביטחוניות וסוחרי הנשק הישראלים היא בגלל שכל הכוח, כל הפיקוח על הייצוא הביטחוני הישראלי נמצא בידי משרד הביטחון. ולכן האמריקאים רצו שאנחנו ניישם פה בישראל את המודל האמריקאי. בארצות הברית הייצוא הביטחוני נמצא בידי ה-State Department, מחלקת המדינה. בסופו של דבר, כמו שקורה הרבה פעמים, אז חוקקו כאן חוק בשיטת הישראבלוף, שזה אומר שהכוח נשאר בידי משרד הביטחון. משרד החוץ קיבל תפקיד מייעץ, שאפילו אותו משרד הביטחון לא מאפשר לבצע כמו שצריך. אז זה נתונים שאלישה אמרה מקודם. בעקבות עתירת חופש מידע שהגשתי, אז קיבלנו נתונים מספריים. נכון לסוף שנת 2013 היו כ-2,700 יצואנים, כ-1,000 חברות שקיבלו מאפי למעלה מ-400,000 רישיונות, שיווק וייצוא ל-130 מדינות. להערכתי מדובר ב-320,000 רישיונות שיווק ו-80,000 רישיונות ייצוא. עכשיו, הבעיה של חוק הפיקוח על ייצוא ביטחוני הישראלי זה שלא רק שהוא חוק גרוע, אלא שמשרד הביטחון כל הזמן מנסה להחליש אפילו את המנגנונים החלשים שקיימים בו, ואנחנו רואים חוסר תפקודיות מכוונת. למשל, מבקר המדינה, כשהוא הכין את הדוח שלו ל-2013, הוא מצא שבאפי, אגף הפיקוח על ייצוא ביטחוני, יש רק שני עובדים שמתעסקים באכיפה. מנהל תחום ועובד אחד מתחתיו. עכשיו, לפני שהמבקר פרסם את הדוח, אז משרד הביטחון רצה לעשות מקצה שיפורים והוסיף עוד עובד אחד. זאת אומרת, עמדנו על שלושה עובדים שמפקחים על 400,000 רישיונות. עכשיו, זה הגיע לדיון בוועדת ביקורת המדינה בכנסת, ובשביל לצאת קצת מהמבוכה, משרד הביטחון המציא פתרון. עכשיו, מי אם לא משרד הביטחון ומדינת ישראל שמוכרת את המזלטים הכי מפותחים ומתקדמים בעולם, תצליח למצוא את הפתרון הטכנולוגי הכי טוב לבעיות כוח האדם באפי, ובדיון בוועדת ביקורת המדינה נחשף הפתרון, בנות שירות. זו המודעה שמפרסמים באתר של בנות השירות. זה הזמן שלך להיות שותפה בלב העשייה הביטחונית של מדינת ישראל. ואז אני אדלג על הפסקה שהם מחמיאים לעצמם, אבל זה ככה הם מגדירים את התפקיד של בת השירות. תפקיד בת השירות להיות אחראית, לטפל בבקשות, היתרים, רישיונות לניהול מסע ומתן ורישיונות ייצוא, שילוב הבקשות וההחלטות במערכת הממוחשבת, אימות ועדכון, מנהלת מעקב ובקרה ועוד. עכשיו, אני הגשתי עתירה להגדיל את מספר עובדי האכיפה, והמדינה בתגובה אמרה שאין... בית המשפט לא יכול להתערב בשיקולים שהיה לגבי כוח אדם וחלוקת תקציבים. ובנוסף, המדינה לא התביישה לבוא ולהודיע שירדנו משלושה עובדים שוב לשני עובדים. זאת אומרת, אנחנו כמובן יודעים שאין תקציבים במשרד הביטחון. זכויות אדם. חוסר העניין בזכויות אדם של משרד הביטחון ומדינת ישראל במדינות היעד של הייצוא, נמשך גם לתוך המאה ה-21, ואנחנו רואים מהרג'יסטר של האום, למשל, שבשנת 2008 ישראל מכרה נשק לצ'אד, בזמן שהייתה שם מלחמת אזרחים עקובה מדם. אנחנו רואים שבשנת 2008 ישראל מכרה נשק לרואנדה, בזמן שרואנדה, לפי דוחות של ה-State Department והאום, הייתה מעורבת בחימוש ובסיוע למיליציות במזרח קונגו, כולל מיליציות של ילדים. ויש לכך כמה סיבות. להבדיל מהחקיקה המקבילה במדינות אחרות בעולם, שעברה שינוי דרמטי ב-10-20 שנים האחרונות, אז אנחנו רואים שבישראל המגבלה היחידה שחלה על ייצוא, זה אמברגו של מועצת הביטחון. כמובן שאמברגו של מועצת הביטחון לא יכולה להיות המגבלה היחידה, כי מועצת הביטחון זה גוף פוליטי. ההחלטות על הגבלות על סחר בנשק שמועצת הביטחון מקבלת הן החלטות חריגות. שמדינת ישראל תמיד אומרת שהיא שוקלת שיקולים נוספים, כולל שיקולים של זכויות אדם, אבל אף פעם מדינת ישראל לא הסכימה להתחייב לשום דבר. ואחת הדוגמאות זה אמנת הסחר בנשק, שישראל הודיעה שהיא לא מתכוונת לאשרר אותה. זו אמנה מאוד חשובה שנכנסה לתוקף ממש לאחרונה. והאמנה הזו אומרת שהמדינות צריכות להקים מנגנוני פיקוח פנימיים בתוכן, ושהמדינות צריכות להגביל או לאסור לחלוטין ייצוא
למדינות שאנחנו יודעים שעלול לעשות בהם שימוש בנשק לביצוע פשעי מלחמה, פשעים נגד האנושות, והפרות חמורות של, של זכויות אדם. וגם כמובן שאסור להעביר נשק שעשוי לשמש לביצוע רצח עם, ולמרבה הצער מדינת ישראל לא מוכנה לאשרר את האמנה הזאת. עכשיו, מתוך הבנה שמדינת ישראל לא מתכוונת להצטרף לאמנה הזו, אז חברת הכנסת תמר זנדברג ואני הכנו הצעת חוק שמבוססת על החוק האמריקאי. החוק האמריקאי הוא היום חוק טוב, גם אם יש בעיות ביישום שלו. למשל, ארצות הברית מוגבלת בסיוע שלה בניגריה, במלחמה בבוקו חרם, בגלל שצבא ניגריה בעצמו מואשם בביצוע פשעי מלחמה והפרות חמורות של זכויות אדם. וככה אנחנו מגדירים, אני ותמר, בהצעה שהכנו, את ההפרות של זכויות אדם שבגינם אסור להעביר נשק. אז ההפרות חמורות של זכויות אדם מוכרות במשפט הבינלאומי, ובכלל זה עינויים, יחס או אנשים אכזריים, בלתי אנושיים או משפילים, מעצר ממושך ללא האשמה ומשפט, העלמת אנשים באמצעות חטיפה והחזקתם ומתקני מעצר סודיים, שלילה ללא משפט של הזכות לחיים, חירות וביטחון של אדם, ואונס על רקע השתייכות לקבוצה פוליטית, אתנית ודתית. מה שכתוב פה זה רשימה של דברים שהיום אנחנו יודעים שכוחות הביטחון שישראל מייצאת אליהם כן עושים, ואנחנו רוצים לבוא ולמנוע את זה. האם ישראל תמשיך להציע נשק למשטרים דקניים ורצחניים? אני רוצה לשאול שאלה יותר קשה. האם ישראל מסוגלת גם היום, ב-2015, לייצא למדינות בזמן שמתקיים בהם ג'נוסייד, כמו שעשתה בשנות ה-90 ברואנדה ובסרביה? ולמרבה הצער התשובה היא כן, בגלל שחוק אפשר לשנות, אבל ערכים ונורמות קשה הרבה יותר. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה ממשלת רבין הייתה צריכה במקביל לשיחות אוסלו לקיים את היצוא המטורף הזה לכוחות האוטו ברואנדה ולסרביה. יש כאן עניין של תפיסות עולם. כאשר אני התחלתי לעסוק בנושא של סחר בנשק, חשבתי שתאוות בצע ואינטרסים צרים הם הכוח שהניע ומניע את הסחר בנשק הישראלי. הופתעתי לגלות שבמקרים רבים לא רק מדובר בקשרים עסקיים, אלא הייתה זהות ערכים ותפיסות עולם. הממסד בישראל היה בהמון מקרים באמת סבור שהוא עושה את הדבר הנכון והטוב. הקשר של ישראל עם דיקטטורים ומשטרים צבאיים דקניים לא נבע רק מאינטרסים, אלא יש לממסד הישראלי ובפרט למשרדי החוץ והביטחון הבנה לקושי ולצרכים של מדינות לשלוט במיעוטים אתניים ופוליטיים. זה קשור גם לתפיסות ממסדיות, זה קשור גם לתפיסות גזעניות של הממסד הישראלי, שילדים הפרימיטיביים לא יכולים לשלוט על עצמם וחייבים איש חזק שינהל אותם. תפיסה שהתחזקה בממסד הישראלי לאחרונה בעקבות האביב הערבי. למעט תקופה קצרה בשנות ה-50 של המאה שעברה, ישראל רואה את התפקיד שלה בעולם כרק לדאוג להישרדותה. ישראל לא רואה את תפקידה להפיץ זכויות אדם ודמוקרטיה, ומתנגדת להתערבות בינלאומית בעניינים הפנימיים של מדינות אחרות, מחשש שהדבר יהווה אחר כך תירוץ להתערב בשטחים הכבושים. למעשה, כל מה שקורה מעבר לקו הירוק לא מעניין את ישראל. אני רוצה להביא דוגמה מתוך מצגת של משרד החוץ והביטחון מיום עיון, והמצגת הזו באמת חושפת את כל התפיסת עולם שלהם. הם מציגים מקרה מבחן. דצמבר 2008, נשיא המדינה נפטר בפתאומיות, זה מקרה שהיה באפריקה, קצין צבא בדרג בינוני נוטל את השלטון לידיו, חברת ייצוא ביטחוני ישראלית מתבקשת על ידי החונטה להקים יחידה להבטחת אישים, חברה מקבלת רישיון שיווק. שגריר ישראל המכסה את המדינה, משגר דיווח שלילי ביותר, משרד החוץ מחליט לאחר התייעצות פנימית שלא לאפשר רישיון ייצוא. ספטמבר 2009, חיילי הממשלה פותחים באש על מפגיני האופוזיציה, הרג המוני, ראש החונטה נהרג, הידרדרות משמעותית ביציבות הפנימית. מה המסקנה? נמנעה פגיעה משמעותית בתדמית של ישראל. זאת אומרת, מכל הסיפור הנורא הזה, מה שאכפת, זה הדרכה שמעבירים במשרד הביטחון ומשרד החוץ, שהנה, זה מה שמעניין אותנו. עכשיו, אתה יכול להסביר את המצגת הקודמת? לא הבנתי. המצגת הזו היא באה לחנך את העובדים של משרד החוץ והביטחון בעניין של ייצור ביטחוני של ידע. עכשיו, הם מראים כאן איזה מקרה, והמסקנה שלהם שאם הם היו מאשרים את הראשון, היה נגרמת פגיעה בתדמיתה של מדינת ישראל. עכשיו, אני בא ואומר שהדברים כאן שמונחים על הקו זה לא רק הפגיעה בתדמית, זה זכויות אדם, זה עכשיו המעורבות שלנו בחונטה, בחונטה רצחנית, וכל התיאור הזה שארוך שקראתי, בסופו של דבר מעניין אותם רק התדמית של מדינת ישראל.
כן. זה שאלות בסוף. רגע, אני אעשה. בסדר. עכשיו, היו משטרים כמו משטר פינושה בצ'ילה, שהייתה הדדיות וברית רעיונית וערכית של שתי מדינות מבודדות שסבלו מחרמות. הקשר לא היה מבוסס רק על מכירות נשק לפינושה וטכנולוגיות לדיכוי פנימי, אלא היה דיאלוג, חברות ושיתוף פעולה פורה בין הממשלה הישראלית והדיקטטורה. ישראלים הכשירו את משרד החוץ של פינושה, ויותר מזה, אחד הדברים שאני מגלה עכשיו זה שהסוכנים של דינה זה השב"כ הצ'יליאני שעשה את הרעיונות הקשים ביותר, עברו הכשרות ואימונים בישראל. עכשיו, קשר ערכי כזה היה גם עם הכוחות הסרבים. בזמן המלחמה בבוסניה, ישראל הזדהתה עם סרביה וראתה את מצבה כדומה לזה של ישראל במזרח התיכון, כאשר המוסלמים והקהילה הבינלאומית מנסים לחתוך ממנה ולבודד אותה, וזה דברים שאורי אור אמר במהלך המלחמה. ישראל גם הזדהתה עם דיכוי המאבק לעצמאות התמילי בסרילנקה, מלחמה שהסתיימה כאשר הצבא הפגיז שם ללא הבחנה את המובלעת התמילית והרג 40,000 אזרחים. קצת מזכיר עזה, נכון? לסיום, אני רוצה להציג מודל חדש לחשיבה על הסחר בנשק. אם עד עכשיו חשבנו, ואני מסיים, מבטיח. אם עד עכשיו חשבנו על מסלול חד-סטרי שבו ישראל מפתחת ומנסה דברים בשטחים, במלחמות שלה ומוציאה אותם החוצה, אני מציע לחשוב על מודל של הדדיות שבו ישראל לא רק נותנת אלא גם מקבלת. ישראל לא רואה רק בשטחים הכבושים שדה לניסוי התיאוריות והנשק שהיא מפתחת, אלא רואה בעולם כולו, כלומר בכל מקום שבו נעשה שימוש בנשק ובתיאוריות ישראליות, כבסיס לפיתוח ולשיפור היכולות שלה. חלק מהניסיון שישראל צוברת בחו"ל, היא חוזרת איתו לשטחים. הייצוא הביטחוני מאפשר לישראל לעשות ניסויים ואימונים בתנאים עוד יותר קיצוניים ממה שהיא יכולה לעשות פה, כי בכל זאת יש עדיין מדינות שאפילו מקפידות פחות על החוק הבינלאומי מאשר אנחנו. צריך לזכור גם שקיימת דלת מסתובבת, שאלישה הזכירה מקודם, של אנשי צבא ומשרד הביטחון, שיום אחד מאמנים מיליציות וכל מיני כוחות רצחניים בג'ונגלים בחו"ל, ואחר כך חוזרים לשרת כאן בשטחים ובמלחמות שלנו. אם ניקח לדוגמה את אריאל שרון, זיכרונו לברכה, לפי הפרסומים הוא באופן אישי אימן יחידות קומנדו של מבוטו בזהיר, וגם היה לו קשר מיוחד עם שלטונות האפרטהייד בדרום אפריקה. כשהדיחו אותו אחרי מלחמת לבנון השנייה, ממשלת האפרטהייד כתבו לו איזה מכתב פרידה וידידות, והוא ענה להם בחזרה. אי אפשר להבין את המדיניות של ישראל כלפי הפלסטינים בלי להבין את היציאו הביטחוני שלה. הדברים כרוכים זה בזה. אי אפשר להבין איך ישראל הסתפכה בסברה ושתילה בלי להבין את כל הסברות והשתילות שישראל עשתה בקהילות אינדיאניות במרכז אמריקה. ואם ניקח למשל את גואטמלה, אז אנשי צבא מגואטמלה עברו הכשרות בעינויים ובלחימה בגרילה על ידי ישראלים. אנשי צבא מגואטמלה הגיעו גם להכשרות ולאימונים בישראל. למעשה הגנרלים מגואטמלה הגדירו את ההתקוממות של האינדיאנים כפלסטיניזציה של המצב שם. זאת אומרת, הקשר היה מאוד מאוד דדוק, ודבר, משפט אחד ואני מסיים, מבטיח. צריך לשים לב שאם במאה הקודמת, כוחות הגרילה, ישראל הובילה את ההכשרות ואת המאבק בכוחות הגרילה, היום ישראל מובילה את המאבק והלחימה בטרור. ובהמון מקומות בעולם מדובר רק בשינוי טרמינולוגיה. זאת אומרת שלוחמי הגרילה של אתמול הם לוחמי הטרור של היום, כשהדוקטרינה הבסיסית של הלחימה היא שהסוג הזה של האירוע מאפשר את שבירה של כל הכללים והדינים שחלים, שמותר לפרוץ את כל הגבולות, ובסופו של דבר האזרחים הפשוטים הם תמיד הנפגעים העיקריים. במקומות רבים התיוג של פעולה כטרור ואזרחים כטרוריסטים רק מאפשר לרודנים לדכא את כל הביקורת כלפיהם ולקבל לגיטימציה בינלאומית בשביל להפעיל עוד יותר כוח. זהו, ואיך משנים את זה, אז נשאיר אחר כך לפאנל. אחרי שבועיים פגשתי קצין בצה"ל ששירת בעזה בצוק איתן. הגעתי אליו כחלק מתחקיר שעשיתי על אחד האירועים במבצע, שהתחשנו באמת בתוך איזו באר אפלה בליל ליקוי הריח, מנסים להבין בתוך השרירותיות והאקראיות של ההרג מה ומי ואיך, וקשה מאוד גם בצד הפלסטיני להבין. ופתאום קיבלתי את הפנייה הזאת, הוא דווקא פנה אליי, הוא שמע שאני עובד על זה, הוא הציע לי לפגוש אותו,
קצין לא הכי זוטר, הוא היה סמגד, סגן מפקד גדוד שהיה שם בעזה, ובאיזה ערב יום חמישי אני מגיע לדירה שלו, דירת רווקים בצפון תל אביב, אנחנו מתיישבים, הוא מזמין אותי, מסתררת דממה, והוא אומר לי, אני צריך, אני יודע בערך מי אתה, ואני צריך קודם כל להגיד לך משהו. והוא מביט בעיניי ואומר לי, לפני הכל אני צריך שתדע שאני המומחה הגדול ביותר במדינת ישראל לנכבה. וקצת לא הבנתי למה זה קשור או איך זה מסתבר, אני חושב שנתקלתי בכל מיני צורות של סכיזופרניה שקשורות לתהום שפעורה בין הנפש הציונית היפה למעשים המכוערים שהיא מעוללת, פילוסופיה צרפתית, כמו שאפשר לראות בסרט שלי, ניאליזם ניצ'יאני, אקזיסטנציאליזם טאויסטי, כל מיני צורות, אבל באמת לזה לא התכוננתי. והוא התחיל באמת לתאר איזו מסכת שנשמעה פוליטית בערך בין ג'מאל זחאלקה לאילן פאפה מבחינה פוליטית, ועם ידע מדהים ובקיאות כמו איזה דמות מסיפור מדע בדיוני של מישהו שבא, של H.P. Lovecraft או מישהו כזה שבא מעידן אחר, ולפי כל הסימנים הוא כאן, אבל מכיר את הכל ברמת החושות והחירבות והכפרים והטרנספורטים, ולא, לא, פתאום גם אני עצמי הרגשתי לא נורא רדיקלי, כמו איזה ציפי ליבני לידו, ליד כל הסיפורים האלה. ובאמת אחרי שככה הלסת שלי קצת חזרה למקומה והצלחתי להניע את הפה, וזה עוד לפני החלק הפחות מעניין, אבל שיותר עניין אותי, שהוא סיפר מה קרה בעופרת יצוקה, מעשים שלאו דווקא מבטיחים את מקומו בין למדבב צדיקים, אז שאלתי איך הדברים בעצם מתיישבים. כלומר, מדובר על בן אדם שכשהוא הלך עם הגדוד שלו לעזה, הוא אמר, תשמעו, אנחנו עכשיו הולכים לבתים של תושבי יפו ורמלה ולוד, ואלה שלמרשותיהם יש את המפתח לבתים המקוריים, ועכשיו אנחנו שוב נגזול מהם את הבתים השניים שלהם. ושאלתי איך זה מסתדר, והוא אמר לו, זה לגמרי מסתדר ביחד. יש תפיסת עולם רציונלית, פוליטית שלי, ויש את הצורך להגיב על ירי רקטות, לפעול, שני דברים שמתקיימים ביחד, ורק אז דרך התשובה הזו, דרך הניגוד הזה בין איזו השקפת עולם לבין הפעילות היומיומית שלו, הבנתי כמה מחורבן המצב פה. כלומר, בסופו של דבר, הגיוס הטוטלי שלה, וזה לא רק קומפלקס צבאי ותעשייתי, זה הרבה הרבה יותר מזה, זה כל בעצם חלק מהחברה האזרחית, מהכלכלה, מהתרבות, מהחיים שלנו, שמגויס למלחמה לעזה ומצליח בעצם גם להכיל את האופוזיציות הרדיקליות ביותר למלחמות האלה. כשאני מדבר על גיוס טוטלי, אז אני לא מדבר רק על הקשר שבין צבא לבין תעשיית נשק, אני מדבר באמת על העובדה שכל אחד מאיתנו ממש ברגע זה, וכל אדם אחר שאנחנו מכירים או שמכיר אותו, מייצר רווחים עבור תעשיית הנשק כל הזמן. למה אני מתכוון? אם יש למישהו כסף בבנק או פנסיה, מן הסתם מושקעות בחברות הנשק, כשהמניות שלהם עולות ועולות ואינם יורדות, בעיקר כשהעולם הופך למקום פחות יציב. אם מישהו מלמד באוניברסיטאות או לומד באוניברסיטאות, אלה הם הלב הפועם של מרכזי המחקר שמייצרים את הנשק ומפתחים אותם. כל מי שיש לו איזושהי נגיעה להייטק הישראלי, צריך לדבר על השקר של ההייטק הישראלי כאיזה תחום אזרחי או כלכלי. ההייטק הישראלי הוא בראש ובראשונה ביטחוני, הוא מייצר מוצרים ביטחוניים, הוא מבוסס על אנשים שעברו את ההכשרה שלהם בצבא. מי שיש לו את הגדג'ט באייפון שמזמין את המונית, הרי זו אותה טכנולוגיה של הגדג'ט שמזמין את הטיל ומכווין אותו למטרה שלו, ככה שאנחנו מאוד מאוד משוקעים בתוך התעשייה הזו. הגיוס הטוטלי בעצם מצליח להקיף את כל חלקי החיים כאן. זה מושג ממש מהפכני, כי הגיוס הטוטלי, אם מסתכלים על המקורות שלו, למשל, כשכותב עליו הפילוסוף הגרמני ארנסט יונגר ב-1932, אז מתקבלת איזו תמונה קדורנית של אולמות יצור אפלים מובקים שבהם כל מיני נשים וילדים מכינים את הפגזים או תופרים את התחתונים של החיילים בחזית, וזה רחוק מאוד מהתמונה שיש לנו כיום. היום יש בעצם מין גיוס טוטלי בכיף, גיוס טוטלי באווירה נעימה, באווירה שמטפחת אותנו, שמודדת יצירתיות, שבעצם במידה רבה פונה אל הדברים שנראים לנו טובים ומהנים ופשוטים ולדברים היפים ביותר, וגם כשאנחנו מדברים על שמאל, כשאנחנו מדברים על רצון ברווחה כלכלית, על רצון לסייע לשקופים, למעמד הפועלים, למי שבאמת מייצר את הנשק הזה, גם זה מושקע בתעשייה הביטחונית.
מדובר בגיוס טוטלי רך, נעים לאוזן ולעין, לא צורך את, לא סותר את הצרכים של הנפש, אלא להפך מספק אותם. אני קצת אדלק פה. עכשיו, בסופו של דבר, מה שהגיוס הזה יוצר, זה מה שקרא לו הרברט מרקוזה, אדם חד מימדי. כלומר, אם אנחנו מדברים על איזשהו גיוס במצב שמייצר התנגדות, במצב שמייצר אנטגוניזם למערכת הזו, היום בסופו של דבר הוא מייצר איזשהו בסיס מאוד רחב של הסכמה. ייתכן, אם היה במקומות אחרים איזה מימד תודעתי של התנגדות ושל קריאת תיגר, פיקפוק על פוליטיקה שמיוסדת, כמו בתרבויות מאיה או אצטקיות, על בעצם על קורבנות אדם, על ההחרבה המחזורית של עזה אחת לכמה חודשים, היום קשה מאוד לראות את ההתנגדויות האלה. אם אנחנו מסתכלים על המרחב הפוליטי הישראלי, אני לא חושב שזה מקרי שבעצם חוץ ממלחמה, ממפלגה אחת, כל המחלוקת הפוליטית בישראל זה על עד כמה ומתי והאם להחריב את עזה, ואין אפילו פיקפוק בעצם הנחיצות של של התוקפנות הזו. או במילים של מרקוזה, מעבר לנקודה מסוימת, שליטה במסווה של סגסוג ושל חירות, שולחת את זרועותיה אל כל תחומי הקיום הפרטי הציבורי, מספחת עליה כל אופוזיציה אותנטית, סופגת כל התנגדות, יוצרת חברה טוטליטרית בתכלית, שבה הטבע, המחשבה והגוף מגויסים באופן תמידי להגנה על עולם זה. זה יהיה טיפה יותר. התנאי החשוב ביותר לקיומו של סדר זה של גיוס טוטלי הוא מגע המידס של הצבא הישראלי, אותו אפקט שהופך לזהב את כל מה שהצבא נוגע בו, כל מערכת נשק שהצבא מנסה, כל מלט, כל רובה, כל טיל שמנוסה בעזה הופך למוצר רב מחר בעולם. ישראל כיום יוצרת ומוכרת פצצות וטילים, רובוטים, מטוסים ללא טייס, אמצעי מעקב וחומות הפרדה. המשותף לכל אלו לא רק הפקת הרווח מניסוי חי של נשק, אלא התפקיד העולמי שמגלמת ישראל, שהוא כבר לא רק שכיר חרב או מאבטח של אינטרסים אירופיים, אלא ממש נסיין בינלאומי של שיטות פסיפיקציה חדשות. הדוגמה המובהקת ביותר ליצוא הישראלי הזה בעולם היא המלטים. ישראל שכבר צוינו, ישראל הפכה בשנה שעברה ליצרנית המלטים הגדולה ביותר בעולם, וגם אם העמדה כיום בסכנה בגלל כל מיני תופעות של הנסיגה מאפגניסטן, זה עדיין מקום רווח עצום לתעשייה הביטחונית הישראלית. אפשר להגיד במידה לא נמוכה של סבירות שרוב המלטים שטסים כיום בעולם, מדובר על אלפים, יוצרו על ידי ישראלים או פותחו על ידי מהנדסים ישראלים. אפילו הפרדטור של ה-CIA פותח על ידי מהנדס של התעשייה האווירית שעבד בארצות הברית. המלטים הם אולי הדוגמה הפרדיגמטית לאותו גיוס טוטלי בדרכי נועם, או לתודעה אחת מימדית, לא רק בגלל הקשר בין האינטרסים העסקיים לבין התוקפנות הצבאית, אלא גם בגלל שהטכנולוגיה עצמה של המלט היא טכנולוגיה חד מימדית, היא טכנולוגיה שמצליחה להכיל את כל ההתנגדויות. בתוך מרעום הנפט של המלט כבר נמצאים בית המשפט העליון ואהרון ברק וזהב הגלון ומאמרים בעיתון הארץ, וכל מה שאתם יכולים לדבר עליו מהשמאל הליברלי כבר נמצא בתוך פצצת המלט, זה כבר חלק מהנשק עצמו. קודם, למה בעצם? קודם כל, המלטים מאפשרים להרוג מבלי ליטול חלק בזוועה של שדה הקרב. אולי חיילים בגולני שהיו בסג'איה באמת ראו דברים שדומים לרמרק, לבמערב אין כל חדש, או לג'וזף הלר, או לדברים כאלה, אבל רוב החיילים שהפעילו מלטים בתל אביב בעצם נתן להם איזושהי חוויה מאוד מאוד רחוקה, מאוד מאוד מנוכרת, מאוד מאוד לא מאפשרת התקוממות מול שדה הקרב. דרך אגב, הם סובלים מטראומה, אבל לאו דווקא טראומה שמאפשרת ציסה או התקוממות או איזושהי התנגדות. לראיה העובדה שמכתב הסרבנים של 8200, עוד איזושהי צורה של הרג מנותק, היה הגילוי הראשון של סרבנות בכל תולדות היחידה הזו. מעבר לחוויה הסטרילית, המלט גם משנה את תנאי הבסיס של הסיטואציה הצבאית בזה שהוא משנה את מאזן הסיכונים. עם כל אתוס המלחמה מטרויה ועד היום מבוסס על איזו הבנה של שוויון סיכונים, שכל אחד עשוי להרוג אבל גם למות, על איזשהו אתוס גברי של הקרבה שווה, של סיכון, אז כיום מדובר בעצם במצב שבו צד אחד אין אפילו סיכוי תיאורטי שיקרה לו משהו, וצד השני יש כמעט ודאות גמורה שהוא ימות מהפגיעה, וזה כמובן גם משנה את היכולת להתקומם למול זה. הדבר השלישי הוא האפקט הממוקד שלהם. אם מלט יפגע בחדר הזה, קרוב לוודאי שבחדר של התערוכה לא יקרה כלום. אנשים שבחנו מקרוב מקומות שבהם פגעו מלטים, בעצם אמרו שכמעט לא נותר כלום. אתה רואה את הגופות שגם הן במצב מאוד מאוד מרוטש ומכוער, החדר נשאר פחות או יותר באותו המצב, והאפקט הוא עושה רושם מאוד מאוד ממוקד, מאוד מאוד רציונלי.
מאוד מאוד שונה מאיזה תמונות של עודפות או של האנשה שמאפיינות מלחמות מסוג אחר. בשולי הדברים אני אגיד שאפשר לשאול איך טכנולוגיה כל כך רציונלית ומדויקת הורגת כל כך הרבה אנשים, למה נהרגו 2,000 איש בעזה, למה נהרגו 500 ילדים, ויש לזה כל מיני הסברים. אחד מהם זה בעצם העובדה שאומנם משתמשים במלטים אבל גם בהרבה אמצעים אחרים מאוד לא מדויקים, כמו ארטילריה שהפגיעה שלה היא סטטיסטית, אבל בגלל הדימוי של המלטים אז אנשים מניחים שגם הם מצאו את מותם בדרכים רציונליות ולגיטימיות וחוקיות. מעבר לזה, העובדה שאומנם כל מלט אולי הפגיעה שלו היא מינימלית, אבל משגרים הרבה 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 מאוד טילים ממלטים, והמספרים נצברים, ובכל פעם, אם יש אחד שהוא בן מוות מבחינת התחשיב הישראלי, ואחד שאינו בן מוות, אבל בכל זאת מת, אז כשמכפילים את זה במאות ובאלפים, החישוב הוא מאוד מאוד גבוה. מה גם שבתוך בני המוות, גם יש אנשים שעמדו, יתרם מזלם, ועמדו עם איזה פלאפון על גג, או עמדו ברחוב ועשו סימנים למישהו, ובאמת הרבה הרבה מאוד דברים הופכים סימנים שבעצם נותנים לגיטימציה לחסל את האדם שעושה אותם. אני אסכם ואגיד מה בעצם אפשר לעשות עם כל זה. אני מתאר מערכת מאוד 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 חזקה, מאוד מאוד דטרמיניסטית, מאוד מאוד חובקת כל מבחינת החיים שלנו, מבחינת כל צורת הקיום שאפשר לדבר עליה בישראל. איך אפשר להיחלץ מהכוחות החזקים כל כך האלה? אני אגיד בשתי מילים מה לדעתי אי אפשר לעשות, או מאיפה לא תבוא הישועה בעיניי. אני חושב שהרבה מאוד מדובר על לחץ חיצוני ועל חרם ועל אירופה ועל מודעות. אני חושב שאנחנו צריכים להבין שאירופה מאוד מאוד מושקעת בתעשיית הנשק הישראלית, שבעצם הדיבור על סימון מוצרים מהתנחלויות וכל מיני פעילויות לתמיכה וסולידריות עם הפלסטינים, זה בטל ב-60. לעומת התמיכה הפעילה של אירופה בתעשיית הנשק הישראלית, ובסופו של דבר אני חושב שישראל גם משרתת אינטרס אירופי בניסוי הנשק ובהפעלה שלו נגד פלסטינים בעזה. דבר נוסף שבעיניי הוא לא פתרון, הוא ההתמקדות דווקא במשטרים הרצחניים. כלומר, אני חושב שהעתירות של איתה הן חשובות ומשמעותיות, וצריך שהאמת תצא לאור, וזה בעייתי שדברים נסתרים, אבל בסופו של דבר הסקנדל הכי גדול הוא זה שנמצא מתחת לאור הפנס. הסקנדל הכי גדול הוא המחירה לאירופה, הוא המחירה לארצות הברית, הוא הניסוי המתמשך של הנשק הזה בעזה, כדי שיוכלו להשתמש במקומות אחרים בעולם. אם אנחנו מדברים על משטרים רצחניים וברברים, אז כדאי קודם כל להסתכל על המשטר הרצחני וברברי שנמצא כאן. אני כן חושב שאפשר לדבר על, צריך איזושהי מידה של אומץ, צריך פתרונות, אני חושב, מאוד מאוד רדיקליים. אני חושב שצריך לחשוב על חבלה באופן ייצור הזה, על לודיזם, על השחטת בעצם האמצעי הייצור של תעשיית הנשק כאיזשהו דבר שיכול לעצור אותה. אני חושב שצריך ליצור איזשהו כוח מאוד מאוד חזק ומאוד רדיקלי ומאוד נחוש מול הכוחות העצומים של התעשייה הזאת שאנחנו רואים את ההשפעה שלהם בעולם. שלום, שמי ארנון. תודה ליותם על התיאור הנלהב והאמיץ הזה, שהוא אכן מצייר תמונה קשה ולא פשוטה של המציאות שבה אנחנו חיים היום. וגם אני, קצת כמו אותו חייל שתיארת בהתחלה, חייתי סוג של סכיזופרניה בתקופת הצבא. אני מניח שכל חייל צריך להתמודד עם זה באיזושהי צורה, עם הסיפורים שמלמדים אותנו מגיל גן על הצורך להגן על המדינה, למול המציאות שבה אתה מתעלל, הורג, עושה כל מיני דברים שהם לא אנושיים. אני שירתתי בטייסת 100 בחיל האוויר, בתור קצין סיור אוויר. הפעלתי הרבה מהמצלמות שמראים בתערוכה בחוץ. חוויתי מרחוק בצורה מאוד סטרילית הרג של כל מיני אנשים. והשתחררתי, שירתי בין שנים 2000-2005, תקופת חומת מגן העליזה, ומה שנקרא השתכללות מדיניות החיסולים בעזה. בין היתר היינו בעצם
כר ניסוי למערכות תצפית ומעקב חדשות, שהיום אני מניח הן נמכרות בכל העולם. ב-2005 השתחררתי, ואחרי איזה טיול בעולם חזרתי, 2006 התחילה מלחמת לבנון, התחלה שלה חוויתי מחוץ לארץ, והגעתי לארץ והבנתי שאני לא הולך להשתתף במלחמה הזאת, נראתה לי מיותרת והזויה כמו, אפשר להגיד, כל המלחמות. ובאמת סירבתי להשתתף. לא עשו לי כלום, או לא זימנו אותי לשום דבר, לא עצרו אותי, לא. כמו נראה לי שעושים לרוב המילואימניקים שלא רוצים לשרת. אבל עדיין, אחרי כמה חודשים של חיפוש עצמי ורצון להרוויח את שכר האוניברסיטה, או יותר נכון, שכר המחיה שסטודנטים בארץ בכל זאת ללמוד זה לא דבר זול, חיפשתי עבודה, ואחד פרויקטים שחבריי מהצבא, עדיין היו לי חברים מהצבא, השתתפו בזה פרויקט של חברת אירונאוטיקס שהתקיים בספרד ובאופן די מפתיע עבור המשרד לאיכות הסביבה הספרדי. פרויקט די חסר תוחלת, שגם איזשהו ניסיון לפתח איזושהי טכנולוגיה על איזשהו תדמית של פרויקט הומני כלשהו שאמור לאתר שריפות ושיטפונות. הגעתי אחרי איזה חודש שחיכיתי שהציוד בעצם יושמש, יחזור לשימוש. הגעתי לספרד כמעט ללא כל הכשרה, זאת אומרת די מהר, פשוט עברו איתי איזו סקירה כללית של הפרויקט, של המערכות. מהר מאוד נכנסתי לתפקיד, השכר היה מאוד מרשים, כ-15,000 שקל בחודש לבחור צעיר בן 24 ללא הכשרה אקדמית. כמובן שמאוד מאוד נהניתי מהתנאים, ובעבודה הזאת בעצם קצת התחלתי לנסות, לא היה לי ברור כמו שברור לי היום או כמו שהיום אנחנו מציגים הקשר בין תעשיות צבאיות או תעשיות ביטחוניות לבין העבודה הצהלית, עבודה של דיכוי, עבודה של שליטה, כל הדברים האלה. ותוך כדי העבודה שם ניסיתי להבין מה צופן לי העתיד אם אני הולך להמשיך לעבוד בחברה, ובאמת הסבירו לי שהעבודה היא או במיקור חוץ של עבודה של צהל, זאת אומרת הרבה מהמזלטים שמופעלים על ידי צהל הם מזלטים אזרחיים של אנשים שעובדים בתעשייה האווירית או באלביט או באירונאוטיקס, וגם עושים כמובן מילואים בו זמנית, אז יום אחד הם במדים עובדים מעל עזה וביום השני הם לא במדים על בגדים אזרחיים עבור 20,000 שקל בחודש, שוב פעם טסים מעל עזה. הבנתי שאת זה אני לא רוצה לעשות, שאלתי מה עוד יש, אז האפשרות הנוספת זה לנסוע למדינות עולם שלישי, בעיקר באפריקה, ניגריה, חוף השנהב, אנגולה, אתיופיה, ובעיקר להכשיר צוותים מקומיים לשמור על אסדות נפט אמריקאיות. אמרתי, גם את זה אני לא רוצה לעשות, הבנתי שאין לי עתיד כנראה בתעשייה הצבאית, ובאמת פרשתי מאז. אני חושב שבהקשר למה שאותם אמר, מה שאני עברתי ומה שהרבה מאוד אנשים עוברים, זה איזשהו תהליך, זה לא יום אחד אתה מבין שמה שאתה עושה הוא רע, או ששיקרו לך, או שהדברים הם לא כמו שהם מציגים אותם ואתה אומר זהו, אלא זה איזשהו תהליך שכל אחד צריך לעבור כדי להבין האם הוא רוצה לקחת חלק בזה, האם לא. ולהבין גם שיש לזה מחיר, יש לזה מחיר בחיי העוני שאתה הולך לחיות בתור עובד ציבור או רווחה או חינוך או מה שזה לא יהיה במקום בעבודות ביטחוניות, והמחיר שאתה הולך גם בניתוק קשרים עם אנשים. ובאמת בזה אני רוצה לסיים, שהנשק
הכי, הכי מסוכן והכי חזק, וגם משהו לדעתי נותן הכי הרבה תקווה, שזה בסוף בני אדם. אנחנו המערכות האלה לא פועלות בלי בני אדם. אנחנו אלה שמפעילים אותם, אנחנו אלה שמפתחים אותם, אנחנו אלה שמשווקים אותם, אנחנו אלה שמחנכים את הילדים שלנו להמשיך להפעיל אותם, ואנחנו יכולים גם לשנות את זה. ופה לדעתי תמון גם מפתח לשינוי מעבר לדברים נפלאים שציינת כמו חבלה וכולי, שמאוד קל אחרי זה לסווג אותם כסוג של טרור, בעצם לשכנע ולספר לאנשים על אפשרות אחרת ועל איזה דברים אחרים אפשר לעשות, ושלא חייבים להמשיך ולשרת את המערכת הזאת. תודה רבה. אנחנו נעשה Q&A לא ארוך מדי. טוב, לגבי מה ששאלת, אז למעשה החוק הישראלי בנוי על הליך דו-שלבי. השלב הראשון זה לבקש רישיון שיווק, שזה מהרגע שפונים לגורם חוץ ועד הרגע שחותמים על הסכם. השלב השני זה השלב של הייצוא, שצריך לבקש רישיון ייצוא, שזה אומר ההוצאה פיזית מישראל. בפועל זה לא כל כך מדויק. יש, בעיניי, ככה אני רואה את זה, כאשר מדובר באמת בנשק, אז החלוקה הזו של שיווק וייצור, אז היא פשוטה, כי הרגע שזה יוצא מנתב"ג, זה הרגע של ייצור. אבל כאשר אנחנו מדברים על ידע ביטחוני, למשל, שעכשיו ישראלים רוצים, הולכים לאיזו מדינה ורוצים לשווק איזו שיטת לחימה מבריקה בשטח בנוי, או איך לבוא ולהילחם בתוך אזרחים, אז הרבה פעמים כשבאים לשווק, אז כבר אומרים את כל הידע. ובאמת אנחנו רואים שיש הרבה, כשמדברים על הפרות של רישיונות, אז יש הרבה הפרות של רישיונות שיווק, כי הגבול הוא לא ברור. עכשיו, הדבר המצער הוא שמשרד הביטחון הולך, מבחינתם התפקיד שלהם זה לתת שירות לקוחות, לתת שירות לאזרח ולייעל כמה שיותר את ההליך של הרישיונות, ואנחנו רואים שמפרקים את כל המוסד של הרישיונות שיווק. הם הגדירו רשימה ארוכה מאוד, עשרות מדינות שפטורות מרישיונות שיווק למוצרים מסוימים, וכל הזמן הם הולכים, ומה שסיפרתי מקודם, שניסו להעביר הצעת חוק, שהיוצואנים בעצמם יוכלו להחליט אם יש להם פטור, הם לא יצטרכו בכלל ללכת למשרד הביטחון. מה הבעיה עם זה? ברגע שמשרד הביטחון לא מקבל דיווח בשלב של השיווק, הוא לא יודע בכלל שנוצר מגע כלשהו בין ישראלי לגורם חוץ, ואז אין שום דרך לפקח עליו, אם אחר כך הוא רוצה לייצא או להעביר משהו אחר. אני מקווה שעניתי. כן, היום מדברים לא רק על מלאטים, אלא על כתבאמים, או לא על כתבאמים, אפילו לא יודע איך להגיד את זה, כבאמים, כלים בלתי מאוישים. כלומר, יש מלאטים, יש כלי רכב שמפטרלים לאורך גדרות, יש רואה יורה, שזה, ראיתי את זה, זה משהו די מדהים, זה מין חיילות כאלה שנראות בערך כמו פקידות בכל מקום בצבא, מין כזה אפס ביחסי אנוש, רק שב... אמצע החדר יש איזה מין כפתור אדום שמסתבר שהוא מפעיל איזה מקלע שמכוון לעבר הגדר של עזה, ומדי פעם מישהי קמה כאילו עושה טוסט, עושה קוסטי וזה, וגם לוחצת על איזה הדק, ודי הרבה אנשים נהרגים מהדבר הזה כנראה, רובם לא אנשים שבאים לעשות פיגועים אלא מפגרים, או אנשים שרוצים להיכנס לכלא וככה לברוח מעזה, כלומר זה כן דבר, המגמה הזאת, של ההרחקה של שדה הקרב, של יצירה של כלים, כמו שקראתי להם קודם, יותר חד ממדיים, שבעצם לא מאפשרים גם את ההתנגדות ואת ההזדעזעות משדה הקרב, היא גם מעבר למלאטים, וכמובן שזה הולך יפה בעולם. שוב, אני לא יודע איזה חוויה יש לי יותר מנספך, החזקתי ג'ויסטיק, הסתכלתי על זה ודיווחתי הלאה, זה כאילו זה בור קטן במערכת, אין יותר מדי, אין שם איזה פרט, כן, אין לי איזה פרט מפתיע או חדשני לספר, כאילו... רוצה להגיד משהו בקשר לארנון, קודם כל הוא מאוד אמיץ, זה כמו יציאה מהארון, מה יגידו החברים, מה יגידו זה, מה יגידו פה. אני חושב שהרבה אנשים כמו ארנון לפחות כרגע קשה, אבל למי שאני כן קורא לצאת ישר מהארון, זה לאנשים ולילדים
של כל מיני אנשי צבא שעבדו בחול. אני יכול לספר לכם, יש לי חברה מאוד טובה, היא יודעת כבר שנתיים מה השיגעון, מה אני עושה, ורק עכשיו לפני הכנס היא נזכרה פעם ראשונה לספר לי שלפני המון שנים היא נסעה עם בעלה לזהיר, לעזור לאפריקאים המסכנים, לאמן את הכוחות של מבוטו. ולקח לה שנתיים לבוא ולספר לי את זה, וגם זה היא שלחה במייל, היא לא הייתה מסוגלת לבוא ולהגיד. אז אני אומר, בין כל האנשים שמתעסקים בתחום הזה, יש באמת אנשים עסקים בין השיניים, אבל יש אנשים שסתם רוצים כסף. אני לא אגיד לכם מי, אבל יש איזה איש שהצבא, אחר כך הרבה אנשים מאוד אוהבים אותו בציבור, והוא גם מתעסק בתחום הזה, לא יודע כמה אנשים יודעים על זה. אז מישהו שאני מכיר שאל אותו, איך אתה הגעת לזה? אז הוא אמר, אני רוצה לדאוג לנכדים שלי. עכשיו, מישהו אמר שכל הנכדים וכל הילדים צריכים להיות מיליונרים? יכול להיות שיגורו בדירה שכורה. ואני אומר, גם למשפחות יכול להיות כאן הרבה מאוד לחץ, ואני כן מקווה שבגלל כל הפעילות של אלישע וכל מה שקורה, עוד אנשים יבואו וייצאו מהארון עם החוויות שלהם, שעכשיו גדלו באיזה בסיס צבאי באתיופיה או לא יודע מה, ויחשפו. וזה אמצעי מאוד טוב להפעיל לחץ בשביל לעשות את השינוי הזה. אני רוצה להוסיף עוד דבר, אני חושב שאולי לפני שדואגים לאנשים ולילדים ולסוחרים עצמם, צריך לזכור שיש מעמד מאוד גדול בישראל שמנוצל על ידי התעשיות הללו. כלומר, מעבר באמת ליאפים שאפשר לראות אותם באר קפה של הרצליה פיתוח, יש עשרות אלפי אנשים בתעשייה האווירית, בתעס, ברפאל, בכל המקומות האלה שמייצרים את כלי הנשק האלה שבעצם מנוצלים על ידי התעשיות עליהם. לא אנשים שרואים משהו מהרווחים שלהם, לא אנשים שרואים משהו מהסגסוג, הם כן אנשים שרואים באיזושהי צורה מה התעשיות האלה עושות, וזה צד שאנחנו בדרך כלל לא ממש מדברים עליו כשמדברים על הנושא הזה. התעשיות הצבאיות הן גם בין התעשיות המזהמות ביותר בישראל, שזה גם לא משהו שאנחנו מדברים עליו. לגבי הסיוע הצבאי האמריקאי, התשובה היא גם וגם. אז בעצם ההסכם שיש לישראל וארצות הברית, זה ברית שיש בין המדינות כבר משנת 48, והבסיס שלה הוא מתבסס על מה שנקרא Qualitative Military Edge, QME. וזה אומר שארצות הברית מתחייבת לספק לישראל את ה... איך זה מתרגם? את היתרון הצבאי האיכותי של ישראל במזרח התיכון, אוקיי? עכשיו, וארצות הברית מחויבת לעשות את הדבר הזה כמעט בכל מחיר. דרך הדבר הזה התפתח הסיוע לישראל, שאגב היה פעם סיוע גם אזרחי וגם צבאי. בנימין נתניהו ביקש להפסיק את הסיוע האזרחי ולהמיר את כל הסיוע לסיוע צבאי. עכשיו, האופן שבו העסקה הזאת יוצאת לפועל זה שארצות הברית נותנת איזשהו מענק קופונים לישראל, שמתוכו, מתוך ה-3.3, אני חושבת שזה 70% או 70 או 80%, זה כסף שצריך להוציא אותו בארצות הברית ולא כאן. עכשיו, זה גם משהו שהוא ייחודי לישראל, כי מדינות אחרות שמקבלות סיוע בארצות הברית צריכות להוציא 100% מהסכום בארצות הברית. אז האופן שבו זה עובד, יש משלחת רכש שיושבת בארצות הברית, והיא מסמנת מין רשימת מקולת של כל הדברים שהיא רוצה, בסך 3.3 מיליארד, ובאופן הזה המיסים האמריקאים מסבסדים אותנו, אבל זה מתהפך, ה-QME, היחסים האלה מתהפכים, והסיפור של ה-F-35 זה דוגמה להיפוך, שבו אנחנו משלמים מהכיוון ההפוך על העסק הזה, כי בעצם ארצות הברית אמרה לישראל, אם אתם לא תיקחו את המטוסים, אנחנו לא מחויבים להבטיח לכם יותר את היתרון הצבאי האיכותי. אנחנו עושים את כל מה שביכולתנו בשביל לוודא שיש לכם את הטכנולוגיה המתקדמת ביותר, שזה גם שקר נוראי, כי המטוסים האלה בכלל לא עובדים, אבל באופן הזה של איזושהי מניפולציה פוליטית, יצא שישראל רכשה שתי טייסות של המטוסים האלה בגלל הלחצים של ארצות הברית, כי הם ידעו שאם ישראל תסכים לקנות, אז הם יוכלו למכור את המטוסים גם במדינות אחרות, כי אף מדינה לפני כן לא רצתה לקנות אותם. אז, ואז זה מתהפך, ואז אנחנו משלמים על העסקאות האלה של משרד הביטחון.
אז אני מקווה שזה ענה לשאלה. העסקאות האלה היו במסגרת הסיוע? אז באופן חלקי, לא באופן שלם, באופן חלקי. וגם חשוב להגיד שגם מתוך העסקאות שארצות הברית, שישראל מבצעת בארצות הברית, הרבה מאוד פעמים זה מין חברות בת של חברות ישראליות, וגם הישראלים כאילו מעורבים הרבה מאוד עמוק בתעשיית הנשק האמריקאית, שזה גם כן דבר נדיר, כי ארצות הברית לא מאפשרת כמעט לאזרחים של מדינות אחרות לעבוד צמוד עם החברות, וישראל וישראלים עושים את זה באופן מאוד קרוב. הבנק מלווה באופן פעיל כסף לתעשיות הביטחוניות באמצעות אגרות חוב, והבנק מלווה כסף למדינת ישראל שקונה בזה נשק, ואם תעבירי את החשבון שלך למדינה אחרת, אז סביר שגם הם משקיעים בישראל, כי זה גם השקעה טובה. אז הדברים האלה מאוד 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 קשה לחמוק מהם, ואם רוצים להתקיים בעולם המודרני נגיד, ובאיזושהי צורה להתנהל עם המערכת הקפיטליסטית, אפשר להחליט שלא, אבל זה עבודה במשרה מלאה, אז צריך, אני חושב שצריך באיזשהו אופן להבין את זה, ולכן גם אני חושב שצריך לדבר על צעדים חיוביים. כלומר, אוקיי, לא כל אחד הוא טרוריסט, אבל אפשר לדבר על זה עם אנשים אחרים, אפשר לחשוב על זה. אני חושב שזה תהליכים שצריכים להתחיל מאיפשהו. ורק המעורבות האישית, רק זה, אני חושב שפשוט זה לא טבעונות. זאת אומרת, זה לא, אם כולנו נחליט עכשיו להפסיק לאכול בשר, תהיה לזה משמעות. אם כולנו נחליט לא להשקיע בתעשייה הביטחונית, אני רציתי לשאול בדיוק בהקשר לזה, אבל דווקא כן, לא ברמה האישית, אלא יותר ברמה של קמפיינים ושל, כמו שיש את קמפיין, מי, לא קמפיין, את המחקר, מי מרוויח מהכיבוש, באמת מי לא מרוויח מהכיבוש. זאת אומרת, איזה אלטרנטיבות יש, בין אם זה בעולם הבנקאות, בין אם זה בתעשיות השונות, של איפה באמת אפשר לעודד, בין אם זה צריכה או בין אם זה השקעה, תעשיות, וכי זה חולש על כל התחומים, אתם תיארתם פה דברים כאילו בכל הקשת, אז מי באמת לא? מי מה שנקרא נקי כפיים או נקי כפיים יחסית, ואותו אפשר לעודד וגם לפרסם או לעודד באמת את הכיוון, את הדייבסטמנט לשם. יש לי מישהו? אני חושבת שבאמת, באמת רוב מי שמתעסקים, גם ממרוויח וגם רשימות אחרות שהיו בזמנו, עוסקות במי כן. אני יכולה לתת דוגמה מעולם היין, סתם, כי זה הדבר היחיד שעולה לי בראש בצורה מובהקת. כן, שאלו, אני מנסה. לא, כי בחברות סלולר אין לך, ובמוצרי חלב אין לך, ובבנייה או כל דבר כזה, אם אתה רוכש מלט על בסיס, אז אני לא חושבת. אבל סתם, דוגמה כן מעולם היין, או שתי דוגמאות. לפני כמה שנים באמת יצא דוח שהחברות שלנו במי מרוויח כתבו, על יינות ישראלים, כשבעצם יש את היינות שכתוב יינות גולן, אז חלק מחרימים כי זה מהגולן, ויש יינות שהם מצוין עליהם שהם נמצאים בשטחים. למעשה, חוץ מיקב תבור שעליו לא נמצאה הוכחה, אני לא אומרת שהוא לא עושה את זה, כל היינות הישראלים, חוץ מעקבי בוטיק קטנים, בעצם משתמשים גם בענבים שנמצאים בקרמים בסוסיה. כך ש... עכשיו הם יכולים להשתמש בתערובות, ואז אין גם איך לדעת את זה. אז יקב תבור הייתה הדוגמה היחידה שלו, וקראתי ממש לפני איזה שבוע, שבועיים, לא נחמד שאני לא זוכרת את השם, על יקב בבעלות פלסטינית. אז זאת נגיד אופציה אחת. וכמובן כל מיני, מה זה? יש פטריות לא מתקוח? זהו, יש, האמת שכן, פטריות מצוינות. מרינה. מרינה.
יש פטריות מסוימות, לא את החמודות, פטריות היער הנורא טעימות וכולי, זה נכון. גם ג'ינג'ר בעייתי, אבל יש עכשיו, כן, יש איזשהו עיבוד חדש. שוב, אני חושבת שחלק מזה זה פעולות, זאת אומרת, בקטנות זה פעולות סימבוליות. יכול להיות, זאת אומרת, הן גם חשובות. אני דיבר שיותר ברמת הקמפיין, בגדול, על, בקמפיין. על באמת גופים של פיננסים או גופים כאלה ואחרים שבאמת לוקחים אחריות ולא משתתפים בדבר. אין פה... אין, כן, אני אענה שנייה ואני אעשה את זה. אין פה, אני יודעת, בארצות הברית לפחות, לא יודעת איך זה באירופה, יש משהו שנקרא השקעה אתית. אין פה, אין בישראל משהו שמנוהל בצורה הזאת. תודה רבה. היה ממש מעניין.